פירמה בן ארי של המסעיות וחומרי מחצבה וסלעים מיוחדים, והוא חי בנטעים שליד ראשון, ליד בית חנן. כן, מסעיות בעיקר, אבל בעיקר החומרים שהמסעיות סוחבות, כל זה מפעל מאוד גדול, והוא הבן שלה. ומי של מירה הזאת? של מירה בן ארי. טוב, עכשיו נחזור לתמר. כן, תמר אריאל נולדה ב-1989, והיא הלכה לעולמה בנסיבות טרגיות, באסון טבע, בהיותה בת 25, זאת אומרת בשנת 2014. בת 25 בסך הכל. כל עוד היא הלכה במסלול הרגיל, היא לא זכתה לתהילה הגדולה. ומה זה המסלול הרגיל? היא כמו כל בת בני עקיבא טיפוסית. היא התחנכה במוסדות החינוך פה של אזור שפיר, מרכז שפירה, ובתוך המושב, ולאחר מכן התחילה בדרך גם איש, די נקרא לה יחסית שגרתית, לא בולטת, כמדריכה בבני עקיבא במסעות יצחק, ואז היא הלכה, עד כמה שזה מפתיע אותנו בשלב זה בראייה לאחור, ברטרוספקטיבה, אז היא הלכה לשירות לאומי, והיא שירתה שנה באולפנה, ואחר כך אפילו עוד שנת שירות לאומי נוספת, באלומים, בקיבוץ אלומים, ושם היא הייתה קומונרית של בני עקיבא. ואז כשהיא הייתה אמורה כבר להשתחרר בתום שנתיים ולחזור למסלול חיים אזרחי מלא, היא החליטה דווקא להתגייס לצה"ל, ממש למדים ירוקים, ולא רק אלא שהיא עברה את קורסי המיון של חיל האוויר, והתקבלה לקורס טייס. מעורב, קורס מעורב, טייסים, טייסות, והיא הייתה, היא לא הטייסת הראשונה, והיא לא המועמדת הראשונה, אבל מבחינת הסקטור הדתי, נקרא לו זה כך, חובשי הכיפות, בני עקיבא, אז היא הראשונה. והיא הצליחה להתקבל לקורס. חכי, אני עדיין בקורס. אז בקורס היא הגיעה לשלבים של, הייתה במסלול של טייסי קרב, ואז היא מוינה לנווטי קרב, מטוסי קרב. היא עברה אירוע טראומטי של נחיתה לא טובה, שפעם הסריטו את זה בטלוויזיה, היה סרט הזה לקורס הזה. נחיתה מאוד לא טובה, כתוצאה מזה היא סבלה מבעיות גב מאוד קשות, אבל מראה את אופי הנוקשה שלה, החזק שלה, והוא קורקעה לשנה והצטרפה מחדש לקורס של המחזור הבא. וחזרה לקורס שוב למסלול נווטי קרב, גמרה אותו בהצטיינות. הייתה בהצטיינות חיל האוויר וגם הלכה לרמטכ"ל לקבל איזה אות, ואז היא צורפה כנווטת קרב מן השורה בטייסת העמק. היא השתתפה עד שהיא יצאה לחופשה הקצרה שם בנפאל, היא השתתפה ב-33 גיחות מבצעיות של חיל האוויר, בחלקם כולל הפצצות ברצועת עזה, ועשתה גם פה כל מיני תפקידים בבור, בעיקר בנושאים של מודיעין שקשורים לטייסות, והייתה מועמדת לקידום רציני. ואז היא החליטה שהיא שחוקה לגמרי, ביקשה חופשה קצרה, ויצאה לכמה שבועות עם חברים, חלקם מחיל האוויר, לסיור, לטרקים באזור אנפורנה, בהימאליה, נפאל. וזה היה באוקטובר, שזו תקופה די קשה, ופתאום פקדה אותם סופה קשה מאוד של שלגים שהביאה לאבלנשים, למפולות שלגים עצומות בהר כשהם למעלה, ולמכת קור אדירה, מאוד מאוד אדירה, וחלק מהחברים נקברו בתוך השלג, חלק הקור פגע בהם בכוויות קשות מאוד וקורקעו במקום, נהרגו איתם נדמה לי עוד איזה 3-4, ולאחר כמה ימים שהמשפחה התגייסה פלוס חברה מיוחדת לעניין הזה, חילצו את גופתה כבר מהעניין הזה ויובא לקבורות כאן במושב. אנחנו מזכירים אותה מכיוון שהיא הפכה עוד בחייה ובוודאי גם במותה, שהוא סד קצת הירואי במובן מסוים, בתאור, היא הפכה להיות סמל, בוודאי בקרב חובשי הכיפות, והיא בכלל סוג של סמל לאומי, והיום שיש כאלה מאבקים פמיניסטיים או דמויי פמיניסטים לעניין של תפקוד נשים בצה"ל, אז היא אחת מדמויות המפתח, למרות שהיא לא התכוונה בכלל למה שקורה עכשיו, זה ברור לי. אני זוכר אותה בתור עומדת במסדרים עם החצאית, בעוד שכולם עם מכנסיים, וזה היה מאוד מאוד בולט, היא במובן זה היא הייתה מאוד בולטת לטובה, אבל היא בעצמה אמרה בכל מיני פגישות שהיא איתה שזה לא עקרוני לגמרי, וכשצריך להיות במדי קרב, במדי בית, אז היא הולכת בדגמחים. זה לא עיקרון
של יקוב הדין את ההר. הייתה בן אדם מאוד מאוד פרגמטי. היא הונצחה בכל מיני גופים בתוך הארץ, בתי ספר וכדומה, אבל מה שחשוב לי זה לציין רק פה בתוך המושב השיתופי, בתוך מסורת יצחק, קמה בחסות של מרכז הרצוג שנמצא בעין צורים, אז בחסות שלהם קמה כאן אולפנה, יותר נכון מכינה קדם צבאית לבנות וששמה צהלי, מי שירצה יוכל להיכנס אז נראה אותה, נראה אותה מבחוץ, וצהלי היום קוריה צהלי על שם תמר אריאל, והמשפחה שיושבת, משפחתה, יש להם עוד בנים, עוד ילדים, אני תכף נראה, למשפחה כולל אותה היו שישה ילדים, ההורים הם ענת וחנן אריאל, חנן הוא במשפחה של מקימי משואות יצחק, הסבא שלו היה בשבי בירדן, כיוון שהוא עלה לקרקע בגוש עציון עם משואות יצחק המקורית, וב-48 כשהגוש נפל הוא הלך לשבי, הוא קבור גם פה. במשפחה יש לה שלושה דורות פה, כבר ארבעה אני חושב, בתוך משואות יצחק. אז אמרנו הם שישה ילדים, מה שחשוב זה שלאחר שהיא נהרגה ההורים עוד חתמו לשני בנים נוספים, האחד להיות טייס קרבי והשני לסיירת מטכ"ל. ומדובר במשפחה מאוד מיוחדת שצריך להעריך אותה ולדבר עליה דברים טובים. עד כאן לגבי העניין שלה. נעבור עכשיו ל... יש גם בכנסת על שמה במרחביה. נכון. ואיילת השחר. לא, יש בקיבוץ שדה נחמיה. שדה נחמיה, סליחה. בקשר ל... שתי דקות. לא, לא שתי דקות, דבר לאט. תמר אריאל, זכיתי, זה לא סוד רפואי, לתת שירות בבית חולים שאני עובד לאחד, לבחור שהצילה, זה אחד. ביום שני הקרוב, מסע 70 מגיע למסע הסיום שלו, מהקסטל לירושלים. ויצעדו לזכרה של תמר הללי, אראל, ועמותה צהלי שהזכירה פה, היא תהיה האישו במסע הזה. ומי שמארגן את המסע זה ניסף פרץ, הבן של מרים, ש... לזכר שני האחים שלו שנפלו בקרב. וגם תהיה פעילות של צהל. טוב חברים, מי שהגיע הגיע, אין לנו זמן. אנחנו אחד בתי הקברות שבהם שקשורים לתקופה הכואבת של מה שקרתה הממשלה, קרה הממשלה התנתקות של גוש קטיף בשנת 2005, קיץ 2005. אחד בתי הקברות שקשורים לעניין הוא כאן. והסיפור של ההתנתקות הוא סיפור כואב בפני עצמו, לא ניכנס אליו עצמו, רק נזכיר שהוא קרה, כמו שאמרתי, באוגוסט 2005, י' באב, מיד יום אחד אחרי תשעה באב, ובתוך שמונה ימים מהתאריך של סוף החודש, פונו כל האזרחים היהודיים מהיישובים בגוש קטיף. נותרה בעיה של שתי בעיות נותרו פתוחות, שהיו בעצם בדיון ציבורי קשה, כאשר מעורב בהם רגש גדול מאוד, רגש יהודי ורגש אנושי גדול מאוד. הסיפור האחד הוא סיפור בתי הכנסת של כל היישובים, האם הם יפונו והאם הם יהרסו יחד עם שאר המבנים של הבתים של המתיישבים. ועניין שני היה מה לעשות במתי הגוש שרוכזו בבית הקברות המרכזי של הגוש, של גוש קטיף, מה לעשות עם המתים, מה לעשות עם המצבות שלהם. והעניינים האלה לא ייכנס לעומק, הבטחתי לאבישי שאנחנו כבר זזים, אז יש לנו עוד דרך די ארוכה. רק אומר שהמאבקים האלה כדרך כל דבר בארץ, בטח בשנים, ב-20 שנה האחרונות, התגלגלו לפתחו של בגץ, והיו מאבקים קשים, משפטיים, ציבוריים, בכל הרמות, ובגץ בסופו של דבר הסכים
שיפנו את, שיהרסו את בתי הכנסת, כמובן כשהם ריקים, וכל הספרי תורה הוצאו כבר בעת הפינוי עצמו. ולגבי הקברים, הוא אישר לממשלה להבין מה שהיא רוצה. זאת אומרת, אם היא מעוניינת לפנות את הקברים, היא רשאית. ואם היא תחליט להשאיר, היא גם רשאית. ומה שקרה זה שהגוף שהיה אחראי על עניין של המנהלה, שהייתה אחראית על פינוי הגוש, החליטה לפנות את הקברים. הדעה הייתה שמה שיקרה לנפטרים ולגופותיהם ולקבריהם בכלל, יהיה משהו היום ונורא. מצפה חילול קברים נורא. ולכן פסקי הלכה שניתנו בעיקר על ידי הרב שעומד בראש, לא קוראים לו וייץ, לא הרב הצבאי, אלא פסקי הלכה, אני לא יודעת כמה הם חייבים, אבל בכל אופן הוא מומחה לנושא, הרב של חבר'ה קדישא תל אביב, רוז'ה, נכון, הרב רוז'ה, והוא פסק שיש קרבה מיידית של סכנה לחילול קברים, פגיעה בכבוד המת זה ערך גבוה יותר מאשר הערך היהודי שלא מפנים קברים, לא מוציאים מתים יהודיים מקבריהם, לא מעתיקים, אלא בנסיבות קשות. והנסיבות של חילול קברים זה אחת הסיבות העיקריות שאפילו כאב של המשפחה נסוג מפני העניין הזה. ולכן הוא אמר לא שומעים למשפחות, ובסופו של דבר זה מה שהחליטה הממשלה. לגבי בתי הכנסת, אני צריך לחזור למיתים, לגבי בתי הכנסת הייתה החלטה פטלטלה, בהתחלה הוחלט לפרק, אחר כך לא, והממשלה חזרה בה מהעניין, וכמו שאתם יודעים השאירו את השלדים הריקים, הבניינים הריקים של בתי הכנסת, וברגע שהפלסטינאים נכנסו פנימה לתוך השטחים רגע אחרי הפינוי, הם מיד גנבו את כל האלומיניום, שברו את כל החלונות, שברו את כל העצים, הוציאו, ולאחר מכן הכל נשרף, וזה הפך להיות חלק מאתרי אימון בלוחמה של חמאס, או אולי עוד פתח אפילו. אז באמת צדקו אלה שאמרו שלא יישאר שריד ופליט. לגבי המתים, אז הפסק הלכה גם אמר שהפינוי שלהם יעשה בלא המשפחות, אלא התמנה שלהם מחדש יהיה עם המשפחות. ולכן פונו 48 קברים מבית הקברות המרכזי של גוש קטיף, והתנהלו מספר מסעי הלוויה, הלוויה המונים. ההלוויה הגדולה ביותר הייתה בהר הזיתים. התחילה מהמשבר הפחן. השתתפת? היו 20,000 איש בלוויה הזאת, אז נתמינו 15 חללים של גוש קטיף בהר הזיתים. ושאר הנפטרים פוזרו בבית הקברות של ניצן ובמקומות שהמשפחות ביקשו ברחבי הארץ. לא, אין להם קבורה מרוכזת מחדש. למקום הזה נשאר לנו עניין המצבות. למקום הזה הביאו את הגניזה של בתי הכנסת של גוש קטיף ואת חלק, אני לא מאמין שכולם נמצאות פה, שברי המצבות, וקברו אותם פה בבור גדול ששופל עשה באדמה. וקברו אותם כאן, כולל גם גבילי תורה, כמו שאתם רואים, פסולים, מתוך הגניזות. נכון, אפשר לפתוח גם כל דבר פה, לא רק גלגליות, יש פה גם אפשרות לעגורן להתקשר לפה. כך שאפשר לפתוח את זה, ולא יודע לצורך מה, אבל אפשר. זהו, אז אנחנו עכשיו ננוע, הבקשה האישית שלי לאבישי יהיה בכל זאת שניכנס למסעות יצחק. כנראה לתמון עוד, מה יש גניזה לתמון. אבל איפה הם? אבל במקומות אחרים. אפילו מפה, מהיישוב, באים ותומנים. זה קשור, יאללה. עיקר הוא דור שיצא מהשואה. כך גם לא מעט מהצעירים שהקימו במקור את קיבוץ, זה אז קיבוץ. מסעות יצחק במרומי גוש עציון, חלק הגבוה של ערי חברון. מדרום לירושלים, הם עלו בשנת 1945 בתוך מערך של מספר יישובים ברובם דתיים, לא ניכנס לזה לעומק, רק נאמר שהצעירים האלה שהקימו את היישוב היו ברובם גרעין של אנשים שעלו לארץ ושהיו למשפחות שהושמדו בשואה, חלקם אפילו הם בעצמם יצאו מהשואה או ברחו במהלך השואה. כך שמסעות יצחק נושאת בהחלט את הלפיד הזה של הזיכרון להורים, למשפחה, למורשת היהודית הזאת שהושמדה באירופה בצורה מאוד מאוד משמעותית, ולכן למרות שהם
כשהם עלו לאתר כאן, הם החליטו לייחד לנספים, למשפחות שלהם, אתר הנצחה מיוחד. כמו שאתם רואים, הסמל שישנו כאן הוא כמובן סמל ההובלה אל מחנות ההשמדה. דומה לגנוסר, בגנוסר זה שוכב. אוקיי, לא מכיר בגנוסר. ופה על הקירות כל משפחה ממסעות יצחק ציינה את קרובי המשפחה שלה שהושמדו בשואה. הם מופיעים פולם פה על הקיר. מעבר לקיר, בצד השני, תכף רק נעבור ונצא חזרה למסלול, נמצא גלעד לזכרם של הלוחמים, של החיילים, שבני המקום, בני מסעות יצחק שנפלו, ביניהם גם תמר אריאל, ששם שלה יופיע לגלעד, מעבר לזה. סיפור, מילה אחת על היישוב עצמו. קודם כל, מסעות יצחק על שמי, על שם הרב הראשי. יצחק הרצוג. יצחק אייזיק הלוי הרצוג. שהיה הרב הראשי לארץ ישראל, ואחר מכן לישראל, שקמה המדינה. ממשיך דרכו במובנים לא מעטים של הרב קוק, אבל גם פורץ דרך בפני עצמו, שעלה לארץ מדבלין, והיה לפני זה הרב הראשי של דבלין, בעל קריירה באגרוף, וגם הבן שלו היה אלוף אגרוף. השם, אגב, השם ניתן בזמן חייו, בעת חייו. נכון. הוא לא אהב את זה. מה? כן, נכון, נכון, הקיבוץ עלה לקרקע, כמו שמעתי ב-45, וכמובן שהוא היה אז רב במתפקד, הוא היה בתפקידו, וזו הייתה החלטה של הגופים של בני עקיבא לעשות את זה. כשהגוש הותקף בחודש מאי, ממש יומיים לפני הקמת הכרזת המדינה, יום חמישי שישי, ביום שישי הוכרזה המדינה אחר הצהריים, נערכה התקפה עצומה של ערביי הר חברון והלגיון הירדני על יישובי הגוש. עיקר הלחץ היה על המנזר הרוסי ועל כפר עציון עצמו, על קיבוץ כפר עציון. מסעות יצחק שהיא סמוכה קצת מצפון וטיפה במדרון כלפי מטה, סבלה גם כן מהקרבות, אבל היא ואין צורים, מסעות יצחק ואין צורים נכנעו בעקבות לחצים של המפקדה בירושלים, לאחר שנודעו ממדי האסון הכבד בגוש עציון. אם אני זוכר נכון, אביב, איפה אתה? 120 ומשהו הרוגים, נדבחים? 131 הרוגים, לא, בכל הגוש או בכפר עציון? ולכן היישובים שמסביב, כולל קיבוץ אחד יחיד של שיתוף פעולה מעניין, שהוא מתנועת השומר הצעיר, קיבוץ רבדים, שישב בתוך הגוש הדתי הזה של שלושה קיבוצים דתיים, ומה שהבנתי בכינוסים בכפר עציון היה בשיתוף פעולה מלא ומקורב וחברי עם הקיבוצניקים מסביב, אבל לא הייתה הרבה ברירה, מסביב הכל כל כך הרבה ערבים. בכל אופן הם התפנו, אלה שנכנעו ונשארו בחיים, נכנעו כאשר התנאי שלהם היה שהם יכנעו רק לליגיון הערבי ולא לפורעים, נקרא להם כך, הפורעים של הפזעה שהתקבצה בעשרות אלפים שהגיעו אליהם מכל הסביבה, מצוריף, מחלחול, מבית אומר, מכל הסביבה, וחיכו עד שהליגיון הגיע, והליגיון יחד עם נציג של הצלב האדום קיבל את הקנייה ובצורה מכובדת הובילו אותם, כשהם הליגיונרים מגינים עליהם בשריוניות לחברון, למשטרת חברון, ולעבור יום יומיים יקצו להם מחנה באזור מפרק, שזה רמת ירביד בצד הצפון מזרחי של ירדן, באזור צבאי סגור, פחות או יותר במפגש הגבולות עם סוריה ואולי אפילו גם עם עיראק, אני לא הייתי שם, לא יודע, נדמה לי מקום נקרא אל ג'וניה, והמחנה עצמו, ושם הם עברו, אנשים שוחררו משם, הלכו לשם שבויים, גם מגוש עציון, גם שבויי העיר העתיקה, וביניהם הרב שער ישוב, שבויים מקיבוץ גזר שליד רמלה, אלה עיקר השבויים, נשים, ילדים לא, אלא נשים וגברים, אנשים שוחררו כעבור פרק זמן קצר, הוחזרו לארץ, והגברים שעו במחנה בהוויים פנימי, שנתנו להם לנהל חיי מחנה מלאים, ולא סיכנו את חייהם, אבל התנאים לא היו קלים, במשך 9 חודשים. הם עברו שם חורף, אני אזכיר לכם, החורפים של שנות 49, 50, 51, היו חורפים קשים, עם שלגים כבדים, בוודאי ברמת ירביד הגבוהה,
והם עברו באוהלים שלהם ימי חורף קפואים ומושלגים קשים, אבל הם חזרו, זה מה שחשוב. ושהם חזרו, מיד הוחלט לתת להם לעלות על הקרקע, כמו שאתם רואים, אין צורים, ממשיכי אין צורים, וממשיכי מסעות יצחק התיישבו זה ליד זה, בתוך הסוואפירים, כאשר ככל הנראה, ודיברתי פה עם מישהו בדרך, כנראה אחד הפרמטרים היה שמכאן נשקף גוש עציון, הם נמצאים ממש במישור למטה, וגוש עציון מעליהם בהר. בלילות אפשר לראות את האורות, ובטח בימים, תעלון לא רואים מפה, אבל אפשר היה לשמור גוש. ואז הם בחרו לעלות לכאן, וכבר ב-49 ננצה המזוזה הראשונה בחורבות, לא בחורבות, בבית היחיד שנשאר שלם, בניין בית הספר של סוואפיר אל רביה. סוואפיר המערבית, עלתה מסעות יצחק המחודשת, והם כולם גרו מסביב בועלים. זה עלה כקיבוץ, עדיין כקיבוץ, אבל תוך שנה או שנתיים, משהו כזה, החברים כאן החליטו שצורת החיים הנוחה להם יותר, תהיה שיתוף אמנם, אבל לא ברמה דוקה כזאת כמו קיבוץ, ולכן הם שינו את מעמדם למושב שיתופי. גם עוד שהם היו קיבוץ, הם כבר היו מיוחדים בזה שאצלם כאן לא הייתה לינת ילדים בנפרד, אלא ילדים גרו ליד ההורים, וגם כל יחידת דיור במקום קיבלה מטבחון קטן, שמאפשר לבצע ארוחות, לבשל ארוחות לכל משפחה בנפרד, למרות שהיה חדר אוכל והיה נהוג ללכת אליו, נתנו גם את חופש הפעולה הזה, זאת אומרת לא הייתה פה עדיקות קיבוצית משמעותית, ולכן הם באמת רוב שנותיהם, מ-52 ואילך, הם מושב שיתופי. מתיומים שלהם לפני כ-10 שנים או משהו כזה, מבחינה ארגונית הם נשארו מושב שיתופי, אבל הם חזרו לחק הקיבוץ הדתי. והם חברים בקיבוץ הדתי ולא בתנועת המושבים. אבל הם עצמם עדיין מושב. עכשיו, המושב הזה הוא לא גדול, אני לא יודע כמה חברים יש בו היום, יש בו כבר דורות ממשיכים שחזרו וחזרו למקום, מקום מאוד מצליח, ובכל הכבוד, הם הצליחו לפתח גם חקלאות פורחת, אבל שמו גם תעשייה, יפה, ואמרו, אתה רואה ויקיפדיה או משהו עכשיו? אני לא יודע, מסתכל, אני מכיר את זה בהדרכות. אתה מדבר ואנשים עוקבים אחריך בויקיפדיה, ויורדים עליך כל הזמן. כן, כן, זה בסדר, בסדר, צריך לומר דברי אמת. אז זה נכון, יש להם פה כמה מפעלים, אבל המפעל הבולט ביותר הוא דווקא המפעל שעסק ב... אני זוכר את זה בתור הורי צעיר, בשנות ה-80, מפעל שעסק במגבות נייר לחות, קופסת פלסטיקה עגולה שמושכים בה ויצא, נכון, וזו חברת אלבד, לקנח לתינוק כל מיני מקומות, ובכלל זה אפשר לנקות, ובכלל זה היה מוריד כתמים מכל דבר, שאתה מנקה מהר, זה היה נפלא. זה נקרא בד לא סרוג, זה לא ממש בד, אלא זה סיבי כותנה מסוימים, כמו גזות, משהו כזה, כן? זה איזושהי טכנולוגיה מיוחדת, שהם היום מהמומחים הגדולים בעולם לעניין הזה. יש להם כל מיני מוצרים שבנויים על הבסיס הזה. מפעל אלבד הונפק לבורסה כבר לפני כ-10 שנים, ונכנסו בו שותפים מחוץ לארץ גם, והוא עשה המון כסף לכפר. זאת אומרת, הם כמו לוחמי הגטאות שיושבים על טברול ונהיו מיליונרים, ומעברות שיושבים על טרימה ונהיו ומטרנה ונהיו מיליונרים, יותר ממיליונרים, כן? במובן של קיבוץ בוודאי, במובן של חברים, אז כל אחד קיבל סכום יפה, אבל לא מיליונים. אז גם כאן, בעינינו לא צרה בהם, כל הכבוד, נחזו פה יפה. והצליחו בדברים, וכל הכבוד להם. עכשיו מישהו, אנחנו נעשה סיבוב, נעבור דרך, רק דרך המצבה, מי שרוצה רק יציץ פה מהכיכר, יראה פה את המכינה הקדם צבאי צהלי, על שם תמר אריאל, היא מעבר לקיר. ואנחנו עושים סיבוב וחוזרים החוצה. דוד של אשתי גר כאן במושב, הוא היה בשבי כן, הוא כתב את הספר. והוא בריז. איפה הבחור שנושא הכלים שלי? אתה רוצה להתחלף, תמצא לך מחליף. אתה לא חייב להכניס את כל המסלול. המקורי שתכננו, היינו צריכים לעלות פה עד העמוד חשמל הגדול הזה, וללכת במקביל דרך מחצבה. מכיוון שנכנסנו שלא כמתוכנן לתוך המושב, על מנת לחסוך כמה דקות כדי שנוכל גם לסיים בזמן את הטיול, אז אנחנו... ניכנס למחצבה יותר מאוחר, אבל פה אנחנו רואים משהו שעליו אני רוצה להגיד שלוש מילים. אתם רואים, יש פה בימין לכביש, יש מעין סוללת אפר, מהקוצים ומסביעה שמתחילה להצעיב. ממש.
בינינו ובין האורנים יש מעין סוללה כזאת. כן, פה קרוב. אוקיי, הסוללה הזאת, אם היינו הולכים עליה, לא היה נעים כל כך בגלל ההסביעה, אבל היינו שמים לב שהיא, זה סוללה משני הצדדים, ובהמשך היא עוברת למעין חפירה רדודה. ההמשך שלה הוא חפירה. וזה השריד, בוא נגיד, אחד מהשרידים הבודדים שנשארו באזור בגדול, מפסי הרכבת שסללו הטורקים ערב מלחמת העולם הראשונה פה, שהגיע עד בית חנון ברצועת עזה, עוברת, יוסנד זה המילה הבאה שרצית להגיד, עוברת כמובן את ביר סונייד, שאני לא יודע אם מישהו היה פה בטיול, אבל נחל שקמה. של נחל שקמה, ראינו את תחנת הרכבת של ביר סונייד. הראשון או השני? זה פרסט טריפ. הראשון או השני? הראשון של מה? של השקמה. לא, זה השקמה היה. השקמה, הראשון של שקמה. זה היה עוד לפני ששקמה היה הסדרה. אה, כן? רגע, אפשר להניח שהמצבה פה לקחו את הפרסי הרכבת האורגינליים? יכול להיות, יכול להיות כן, יכול להיות לא, אבל מי שהקדים כבר לקחת זה התושבים של סאו אופיר כבר יותר. לא, הרוחב של המסילה כאן, רוחב בריטי, לא רוחב. לא, אבל בכל מקרה, כן היה סדרה. הכפרים הערביים שהיו פה בסביבה פרקו אותה עוד לפני שהספיקו. אז הדבר היחיד, עוד פעם, הסעיף של הרכבת הזאת, אני רק אגיד מאיפה לאן, הוא התחיל ב... אין טינה, שזה ליד כפר מנחם, בדיוק במקום שבונים היום תחנת רכבת חדשה, בקרוב מאוד למעבר של הכביש של כפר מנחם עם כביש 6. אז מי שנוסע על כביש 6 רואה את התחנה החדשה הזאת בבנייה. מעבר לתחנה מערבה, בצמוד אליה, שכן הכפר הערבי אין טינה, ושם, משם יצא הסעיף הזה, הסעיף שהלך, אמרנו, לצפון רצועת עזה. עבר דרך אודג'? אה? הוא עבר דרך אודג'? הגיע לאודג'. הגיע בצורה, כן. עבר דרך אודג' על חפיר? לא, אודג', אודג'. אתה לא היית בסיור, אתה צריך... יד רוחמה. היי דלת. יד רוחמה. על יד החווה של אריק שרון. החווה של אריק שרון של קלודג', בקיצור. אמרתי, השרידים המועטים שנמצאים פה באזור, אז יש פה עוד שריד אחד יפה, אבל אנחנו לא נראה אותו. הוא נמצא ממזרח לקריית מלאכי, בין כפר אחים לקריית מלאכי, וזה גשר אבן על נחל האלה. שווה לראות אותו. האלה. שווה לראות אותו. הכניסה הכי טובה זה מכפר אחים. בין הפרדסים, תמצאו את הסימון בעמוד ענן, שווה ללכת לראות אותו. אם יהיה לכם מזל, ובדיוק עשו, רשות הניקוז נקטע את הקוצים, אז גם תראו את הגשר ככה טוב. אם לא, אז הוא יהיה קצת בין ההסביעות. טוב, אנחנו מפה ממשיכים קדימה, אם אתם רואים שם, איפה ש... בקצה הקטע שאנחנו רואים, שמאלה, יש שני גנים נחמדים שאפשר לאכול בהם ארוחת בוקר. ממש בחורשה הזאת, הולכים לשם, נעשה הפסקת אוכל ולשם נמשיך. עברנו קודם, ליד השביל היו כמה משטחי עץ שהם כיסו על משהו. לא התעכבנו שם כי המשהו הזה עושה יותר מדי טוב ולא רואים הרבה. הלכנו לאח התאום שלו. בור בדיוק, ואל הבור הזה, יש פה 20 מטר מאיתנו, במשביל, עברנו לידו. אם אתם שמים לב, יש פה בור, צורת, מה שנקרא, בקבוקון, שהולך לאיזשהו פתח שהיה הרבה יותר קטן, הוא רק נהרס, שהולך ומתרחב כמו בורות הפעמון, פחות או יותר. הוא לא כל כך עמוק, הוא מטויח. סך הכל הוא שימש כממגורה. כנראה ממגורה לאחסון גרעיני תרועה. עוד פעם, השערה בלבד, אני לא יודע בדיוק, נראה לי שזה מהתקופה הביזנטית, אני לא יודע בדיוק, לא... השטח פה לא עבר חפירה, היו פה סקרים בלבד, מן הסתם, שתי ממגורות מהתקופה הביזנטית.
כן, אבל כשהסלע הוא נקבובי ולא חלק ולא ישר, צריך לבדוק את הטיח. אם הטיח הוא הידראולי שהוא לא מעביר מים, נגיד מים, לא בהכרח, אבל שהטיח הוא טיח של החלקה בלבד, כן, כי החציבה בקורקר היא מאוד לא רגולרית בקורקרים, עושים החלקה יפה. אם את מאחסן פה דברים בתפזורת, אם את שמה פה חבילות, זה לא משנה, סכין, זה לא משנה, ואת רוצה בתפזורת, אז עדיף שזה יהיה חלק ונקי. אז זהו. עכשיו, אנחנו פה התעכבנו, אין לי יותר מה לספר על זה, זה רק מעיד שכל האזור בתקופה הביזנטית, ראינו בור מים ביזנטי בגבעה של משלת איבדיס, רואים את זה. עוד מעט אילו שרידים עתיקים בבית דרס, ואם אנחנו מצרפים את הדברים שראינו בטיולים הקודמים, יש פה עושר גדול של יישובים בתקופות הקדומות. זה לא מפליא, כי השטח המישורי הזה פה הוא מצוין לחקלאות, מים לא חסר פה, חופרים בארות, הקורקר הוא טוב לתעשייה, הוא טוב למגורים, ובבוקר יורדים עם החמור עם המחרשה ומוצאים את השטח של רגלי הגבעה. כשהם רוצים מים, אז לאורך אפיקי הנחלים יש פה מי תהום בעומק לא רב, אפשר לחבור באר ולשאוב אותם. מה שמו של החוף? לא, אני חושב שיש לו שם, אולי יש לו באיזה מקום. יש פה עיגול בעמוד ענן. זרוק משהו, לא נאמין לך. בוא רבי שי. לא, אל תצחקו. יש מפתור לעיגול. כשהייתי קטן הייתי מדריך בנוער עובד. לא יכולתי לא לדעת משהו. אז כל פרח שהם נתנו לי, ידעתי להגיד שם. לא היה אחד שאמרתי לא יודע. אבל בניתי על זה שהילדים בכיתה ה' ו' שהדרכתי אותם לא יזכרו את זה עוד רבע שעה. אבל לא, פה אני מתייחס. חרצופית מצויה ארץ ישראל. זה נתנן. זהו, מה ההזדמנות שתפסתי את המיקרופון, אנחנו נלך פה עכשיו לקצה הגבעה קצת מזרח, צפון מזרח, ונראה שם את אזור התעשייה שהתפתח מתחון לנרץ. אחד מהשדות שאנחנו הולכים לעבור אחר כך, אם לא יהיה שדה תבואה, יהיה שדה סולארי. נעבור בין הקולטים שם. אז אי אפשר לפספס. אני לא אדבר עליו. בטוח שאתם יודעים עליו יותר ממני. אז קדימה, אנחנו הולכים עם השביל. הולכים לתצפית. השקפה לשני צדדים. מצד ימין יש לנו מתקן של מקורות. קרוב אלינו כאן, משהו כמו פה 500 מטר, שאתם רואים פה אגם מיובש, מאגר מיובש, יבש, ואחריו אולי אחד שוקן כשיש בו קצת מים. בכל אופן נאמר כמה מילים על המתקן עצמו, שתמתי כשטיינו פה בטיול ההכנה, מה העניין פה להקים פה מאגר מים? זה לא היה נראה קשור למי שיטפונות, ומצד שני גם רואים שזה לא קשור למי שיטפונות, כי יש פה יותר מדי מבנים של מקורות, כיוון שיש פה איזשהו סוג של תהליך, ואז אמרנו שאולי עושים פה תהליך של אוסמוזה הפוכה. אמרתי שאני אבדוק את זה, מה הקשור, ומצאנו למזלי, מצאתי הקשר רחב, זאת אומרת לא רק הקשר מקומי, אלא הקשר ארצי למתקן הזה, ותכף אומר עליו מילה. ומשמאל יש לנו מתקן שאתם רואים פה פאנלים, רואים פה משטחים עם חומר שקולט אנרגיית שמש, מה שנקרא שדה סולארי, לא סלולרי, אלא סולארי, סולאר, שמש, משל שמש, סול, סול זה שמש, סלולרי מלשון סל, מלשון תא, זה לא קשור, זה טכנולוגיית שידור של אנטנות בתאים של שטח, אז לא לבלבל, סלולרי לעומת סולארי, סולארי זה מה שאנחנו זוכרים עוד מדודי השמש, העקרונות דומים, אבל כאן מתרגמים אותם לחשמל, מאנרגיית שמש, אנרגיית אור, טונים של אור עוברים לוולטאז'. אז במה נתחיל? נתחיל במקורות. למעשה יש לנו עוגן ראשוני במסלול שראינו את המתקן שליד האמפי הקטן ואותם שלושת שקמים עם תחנת מנוחה מיד לאחר איבדיס במורד.
עם החובזה, כן? אז מי שקרא את, את השלט המאוד חדש שהוקם בשבוע שעבר כנראה, כי כשאנחנו היינו לא היה שלט על המתקן של מקורות, ואבישי, ואפילו אבישי שהוא איש שנוטה להנדסה ולפיתוח, לא ידע מה פשרו של צבע ירוק שיש לבאר שם, וזה היה לנו תמוע, מה הירוק עושה שם? ובכן בא השלט שם והסביר, ואז שחיפשתי קצת חומר, אז הבנתי שזה קשור גם למקום הזה. יש לנו במישור החוף, לנו ולעזתים, בעיה רצינית של המלאכה. עכשיו, נתעסק איתנו, נעזוב את העזתים, אצלנו הבעיה כנראה כבר כמעט מחוץ לכל פתרון אפשרי. עכשיו, אצלנו הבעיה נשענת על שני דברים. המלאכה, קרי ריכוז מלח, עולה במי התאום, אם אנחנו מושכים אותם החוצה מבארות, למשל רחובות הרבה שנים ונס ציונה, וזה נשענו על בארות להספקה עצמית, רמת המליחות של המים הולכת וגדלה, עד שהיא מגיעה למצב שהם מתקרבים למים מליחים. הם מתחילים לעבור את ה-300 מיליגרם מלח לליטר, ואז זה כבר לא טעים לנו. מתחיל להיות בלתי נסבל, ואפילו לא בריא. זה מצד אחד קורה בגלל שאיבת יתר, יש אוכלוסייה גדולה, מרוכזת במישור החוף, עם תעשייה שמרוכזת במישור החוף, וגם חקלאות, אז כל זה מושך מים שפירים, ככה זה נקרא היום, מים מתוקים בכמויות גדולות, ולכן הקידוחים שמושכים מים שם גורמים להמלחה יותר ויותר גדולה של אקוויפר החוף, של המים הצבורים בנקבוביות של השכבות שמתחתנו, בעומק, קילומטר או משהו כזה. עכשיו, אין חלל ריק, אם אנחנו מושכים החוצה מים שפירים, יעלו מים עמוקים יותר שנמצאים מתחת למים הקלים האלה. אלה מים קלים כי הם שפירים, הם אין להם מלח, הם לא כבדים, הם לא צמיגים. אנחנו מסירים אותם, אז מה שמתחתם מתרומם. מה מתרומם? פן הביניים שבינם לבין מי הים שנמצאים מתחת. הים התיכון חודר קילומטרים מתחת למדף היבשת. ועוד יש לנו גם שרידים של הימים הקדמונים, של טטיס וכדומה, שחדרו פנימה ונלכדו מים במרחקים עצומים פנימה לתוך היבשת. עכשיו, אם אנחנו מסירים את השכבה הקלה, המים האלה יתחילו לעלות החוצה, ואז אנחנו, הקנים של הבארות, של המשאבות, ייכנסו לתוך מים מלוחים. בהתחלה הם מליחים, ועם הזמן הם יהיו מלוחים. יגיעו ל-1000 מיליגרם ויותר, שזה אסון. עכשיו, זה תופעה אחת, זה שאיבת יתר. זאת אומרת, מה זה יתר? יש יותר שאיבה מ-replenishment, מהחזרה של המאזן חורה על ידי מקשמים והחדרה לקרקע. התוצאה מאזן שלילי, ואז כל הזמן המלאכה הולכת וגדלה. זה תהליך שאנחנו נמצאים בו כבר כ-30 שנה, והולך ומתגבר. בעיה שנייה, שעוד יותר מקשה על הפתרון, היא שמאותם מאגרים תת-יבשתיים לחודים של מי ים קדמונים, יש כל הזמן גלישה של מים מלוחים ממזרח למערב. ותוצאה מזה יש עוד יותר המלאכה של אזור החוף. עכשיו בא העניין של המתקן הזה. המתקן הזה בא לשרת רעיון שאומר, בוא נתערב בתהליך שני דברים. קודם כל, אנחנו משתדלים להוריד כמה שאפשר או לפקח על שאיבה לאורך מישור החוף. והכל נמצא תחת רשויות ובודקים ומקימים את מפעלי ההתפלה כדי שנשתמש במים לא רק שאובים, אלא מים מן הים. שעברו התפלה, לפני זה הובילו מים מהמוביל הארצי. כל הזמן פתרונות שיקטינו את הניצולת של מי התאום המתוקים במישור החוף. זה כבר שנים מבצעים, וזה לא מספיק. זה לא עומד בתחרות של הצורך במים מתוקים. אז הוחלט לפני כ-15 שנה או משהו כזה, להיאבק גם במים המליחים שגולשים למישור החוף. הם באים מהאזור הזה, מכאן, אני לא יודע, אין לי נתונים של מקורות, אז אני לא יודע, אני יכול לשאול, ופעם אני יותר מוכן, מדבר עם מהנדס מים, כי יש לי קשרים קצת עם מקורות אזור הדרום, ואני אשאל אותו, אז אני אולי בטיול אחר אספר לכם. כל אופן, מה שאני יודע, התוכנית של מקורות היא, והיא ביצעה כבר חלק ממנה, להילחם בתופעת גלישת מי המים המליחים, ממדף היבשת הפנימי, החוצה לכיוון, מערבה, לכיוון האזור שלנו ואשקלון, אשדוד, תל אביב, היא על ידי, מה, איך הייתם נמנעים? פשוט בואו נתפוס אותם בדרך. אז מה שראיתם ליד השקמים, ראיתם באר, צבועה בירוק, ירוק זה מים מליחים. מקורות פרסה, התוכנית, אני לא יודע אם היא עשתה עדיין את הכל,
יש לה איזה קו חזית שהיא מתחה, שהיא נקודת רגישות כלשהי שמשם כדאי לשאוף את המים, והם מתרכזים דרך האזורים האלה. 40 קידוחים יבוצעו, שם ראינו קידוח מספר 12, ומים מליחים יוצאו בדרכם אל מישור החוף העמוק לכיוון הים, ובצורה כזאת לא יגיעו לבורות המתוקים. מה נעשה עם המים המלוחים האלה? ובכן, הנה המפעל. את המים המלוחים מופנים לשני מתקנים. חלק מהבארות מופנות למתקן הזה שאוסף מים מליחים, וחלק מהבארות מופנות למפעל ההתפלה של אשקלון, שמומחה להשתפל במים מלוחים אפילו. ואז מפיקים את התמלחת החוצה, מוציאים את המלח החוצה ונוצרת תמלחת, עיסה של מלח רטוב, שאותה מפנים במוביל לתוך הים. עדיין החוק מאפשר את זה, והים לא נורא, אם זורקים לו עוד מלח, זה עדיין בטל ב-60. חוק ישראלי, לא בנו. ודאי, ישראלי. מותר לנו. גבעת יואב, נו. גבעת יואב? גבעת יואב זה ברמת הגולה. חמי יואב פה. מים טרמיים. זה אולי קשור, אבל זה לא מים מליחים בהכרח. אבל אני מניח שזה קשור, כי זה עם אותם מלכודות סלע, הם בדיוק באזור פה. ומה זה יואב מפה? זה 15 קילומטר, 10 קילומטר. רגע, ומה פה לסיפור שהמים הכבדים עולים וכל זה? אז מה שעושים נאבקים, אמרתי, בכמות השאיבה לאורך מישור החוף, למשל רחובות שהייתה נשענת המון שנים, הרי הייתה לה גאווה של פרטיות, אז לא שואבים כמעט, עברו למוביל ארצי. היום גם אין מוביל ארצי, אז עברו למפעל ההתפלה של פלמחים. רחובות מקבלת פלמחים. לא, אומרים, לא מוציאים מלמטה משם, אלא לא נותנים למים מליחים לגלוש ולהוסיף עוד מליחות לתוך מישור החוף. תופסים אותם פה לאורך איזה חזית. אז עושים 40 קידוחים לאורך הארץ פה. 40 קידוחים לאורך הארץ. תשמע, זה גם ניסיוני. ותופסים את המים. עכשיו, מה עושה המפעל הזה? יש פה מים מלוחים, המים המליחים, המים המליחים האלה עוברים פה באנרגיה, זה עולה כסף. אנרגיה שמושקעת בתהליך שנקרא אוסמוזה הפוכה, שברובה פותחה בארצות הברית לפני 40 שנה, אבל בישראל יש בה המון ידע מקומי, בעיקר בנגב, כי יש לנו בעיות מליחות, לא רק באילת, זה ממש התפלה אני חושב, אבל יש לנו... לא, זה אוסמוזה הפוכה, כל השיטה... יפה, עברו, בהתחלה היה התפלה, אתה צודק, עברו לסבחה, שיטת סבחה, שיטת סבחה זה אזור ניצנה אל הסבחה, קדש ברנע, הכל שם זה מים מליחים, שיש שם המון חקלאות. מזה שמקורות מצליחה באיזו שיטת אוסמוזה הפוכה עם פטנטים ישראלים ששיפרו את התהליך הזה לגרום לזה שהמלח מוסר ומקבלים מים מליחים מינוס, לא ממש מתוקים אבל נסבלים. אז זה התהליך, זה התהליך שעושים פה במתקן הזה, הוא אחד הגדולים בארץ, והוא אמור, כרגע אני לא רואה למה אין מים, אין לי מושג, אולי עצרו את הפרויקט, אולי לא. יש שם איזושהי זרימה קלה. איזה שונה מהתפלה? התפלה זה משהו אחר, התפלה זה רזינים, זה כל מיני תהליכים, זה תהליכים של תאחיזה כימית. לא ניכנס לזה, זה כמו פחם, נכון? שפחם, פילטר פחם, זה פילטריזציה. שכל מיני רזינים שתופסים מלחים שונים ממי הים, וכתוצאה מזה זה עובר קסקדות, זה עובר עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. לא, יש כל ההתפלות בלאור מישור החוף, זה בריזינים. אז זה אוסמוזה הפוכה, גם אשקלון, גם אשדוד, גם... הכל אוסמוזה הפוכה כבר? איפה כל הממברנות היפניות שאני ראיתי אותן שקנו? אני פעם הייתי שותף לזה, טוב, לא יודע. מכון ויצמן ומלא דוקטורטים עם זה על ממברנות. טוב, לא ניכנס לעומק, אין לנו זמן, חבר'ה. אז זה עניין אחד. המזלג הזה עכשיו מתפונה על צד שמאל, מפה הראו אותי לא היה, אבל עוד מעט נעבור את כל השדה הגיאותרמי הענק, הוא לא גיאותרמי, הוא סולארי טרמי, גדול מאוד, סליחה, הוא אפילו לא טרמי, הוא רק סולארי, הוא רק סולארי. למעשה השם הנכון הוא שדה פוטו-וולטאי. זה השם הנכון. הוא קרוי שדה זמורות, זה השם של המתקן, הוא המתקן הגדול ביותר בישראל, ולצערי הוא לא ישראלי. הבעל הבית זו חברת החשמל הצרפתית הלאומית באמצעות חברה בת שהמנכ״ל שלה הוא יהודי כשר לגמרי שעלה לארץ עם משפחתו, עזב משרת עילית בפריז בטופ בנקים שלהם מתוך ציונות והתמנה על ידי חברת החשמל והקים חברה בת פה בישראל. יש לו 11 מתקנים בישראל פוטו-וולטאים, והם אחראים על משהו כמו 60% מהניצולת הפוטו-וולטאית בישראל. זאת אומרת, הם מהגדולים ביותר שיש בו, והם מקבלים מימון מהממשלה הצרפתית. רק בשדה הזה הושקעו 300 מיליון שקל. הוא 600 דונם. כמה
יש 200 אלף פאנלים פה במקום הזה. מה הייצור? הייצור הוא 55 מגוואט. למה? שזה, נכון. עכשיו, מה תוכנית האב של ישראל? זה רק השדה הזה. תוכנית האב בישראל, בישראל באופן ממוצע משתמשים בערך ב-8,000 עד 10,000 מגוואט, זה הצריכה הממוצעת. בפיקים בקיץ יכול לגלוס ל-12 או משהו כזה, זה ימים שאנחנו קרובים לאסון, שחברת החשמל בלחץ אימים. למה בכל דווקא פה? אתה מבין בזה, נכון? מגוואט שעה. זה לא מגוואט שעה. זה מגוואט. מגוואט שעה זה כבר אנרגיה. תלוי כמה זמן יש שמש. למה בכל דווקא פה? לא, מגוואט, בכלל, יצור. ההספק, בסדר, טוב. הספק, נכון. אתה יודע למה? בוא, אל תכניס אותי למלכודת הזה, אני לא אהבתי פיזיקה. עברתי טוב, היה לי ציוני טוב, אבל לא אהבתי את זה. אז השדה הזה הוא בהחלט שדה מרשים והוא הגדול ביותר. עכשיו, מה עושה הממשלה הצרפתית? מי בא לחנוך את השדה הזה? מי בא לחנוך את השדה הזה? ראש ממשלת צרפת לחץ על השלטר כאן להפעיל את זה. זה אינטרס לאומי צרפתי להתגלח על הזקן של ישראל במובן הטוב. למה דווקא ישראל? לא בגלל טכנולוגיות ישראליות, הם באו פה עם טכנולוגיות צרפתיות, כמעט הכל פה צרפתי. יש לנו שמש. נכון, יותר נכון שיש לנו שמש, לכולם יש שמש. אין לנו עננים. יש לנו הכי הרבה, כמעט, מהשיאים העולמיים, בטח בארצות מפותחות. זה החלק מאמנת קיוטו, שצרפת התחייבה, אז ישראל הייתה מדינה מפותחת. וצרפת... כל מדינה מפותחת. זה לא ידעתי את הדברים האלה. מה זה אומר? נתנו לנו סובסידיה? לצמצם את ה-CO2. כן, הם בעצם שלמו... איך את יודעת? תציגי את עצמך עם הפקולטה, נכון? מהתחלה. הנה, זה הכיף בדברים האלה. מה מתביישת? קדימה. טוב, אז השדה... שם, שם. אני רותם. אז השדה הזה זה בעצם התחייבות של צרפת לישראל כחלק מאמנת קיוטו, שכל מדינה מפותחת צריכה לסייע למדינה מתפתחת להפוך ליותר ירוקה. אז זה הפרויקט של צרפת עבור ישראל. אבל הם לא עושים את זה בחינם, הם לוקחים כסף מחברת החשמל. בסדר. כרגע זה מסחרי לגמרי, הם מוכרים בערך בקרוב ל-60 אגורות קילוואט שעה. זה מאוד יקר. נכון, מכיוון שהשיטה עדיין לא ממש יעילה, עדיין הפוטו הזה ירד פלאים לעומת מה שהיה קודם. וכמה זה חשמל רגיל? אתה משלם 50 בבית. חברת חשמל עולה לייצר 27 אגורות לקילוואט שעה. יפה. מי ששם מתקן על הגג בבית, הוא עושה עסקה עם חברת חשמל שהוא מתקזז איתם, כך שזה די משתלם. אם הוא מייצר מעבר לצריכה הביתית שלו, הוא מקבל מה שחברת חשמל עולה לה, 27 אגורות. כך שהיום זה איכשהו הגיע לאיזון, אחרי 13 שנה אפשר להתחיל להרוויח כסף. אבל בכללים ממליצים לשים 80 מטר, שזה בערך מכסה את הצריכה הביתית. עכשיו, אם הצרפתים מוכרים לנו ב-60 אגורות, אנחנו מפסידים כסף. אבל הפרויקט הוא לא מסובסד עדיין בממשלה. זה לתרום לעניין כדי... למען האמת, זה לא הפתרון האנרגטי בשלב זה לכל ה... לבעיות מחסור רציניות מאוד מדינת ישראל. מדינת ישראל שמה רגל בגמגום גדול, לאורך הרבה שנים, משנות ה-80, תחת חוקים שהממשלה אילצה את עצמה לעבור למה שקרוי אנרגיות מתחדשות. שביניהם זה אנרגיות רוח, ראיתם טיולים בגלבוע ובגולן, בחזקה. ופרויקטים נוספים שקשורים לאנרגיות מתחדשות, להבדיל לאנרגיות פוסיליות, אנרגיות מאובנות, כמו נפט ודלק, מה? כן, זה קשור לפעולה הזאת, נכון. ולכן הממשלה שמה רגל בזה, מתוך ידיעה שכשיש צורך ויש שוק, אז מתקדמות הטכנולוגיות ומשתפרות עם הזמן. אבל אם לא ייצרו, רוב הפטנטים של שנות ה-80 שעסקו אחרי משבר הנפט העצום אחרי מלחמת יום כיפור, שהמחירים זינקו לסביבות 100 ומשהו דולר לחבית, בישראל המציאו אלפי פטנטים על נושא של אנרגיה אחרת, אבל לא היה מי שיקח אותם, כי בסופו של דבר אף אחד לא רצה להשקיע בזה כסף, ולכן הממשלה, בדברים האלה, אלה חסמי שוק, שבהם ממשלה נקראת לדגל לראות בחזון קדימה, ולמעשה על חשבון העם להכין קדימה כך שכשנגיע לימים קשים משהו, אולי 30% מהצריכה, זה פחות או יותר מה שמכוונים להגיע, 30% מהצריכה יהיה ברמה הזאת שאנחנו תלויים בשמש ולא תלויים בספקה. עוד 50 שנה. כרגע אנחנו ביום שבת, בוא ניתן לך, דוד,
דוד, אני אתן לך נתון שמצאתי באינטרנט מלפני חודש, נתון על שבת. בשבת הצריכה יותר נמוכה. בשבת השדות הפוטו-וולטאים נתנו קרוב ל-20% מהייצור הישראלי שהיה. חברת חשמל עשתה בערך 6,000, ייצור 6,000. לאביב. כן, מרץ. נכון, אמרתי, אני אגיד לך מה היה. חברת חשמל נתנה 6,000, יצרה ומכרה 6,000 באותו יום. בסביבות 1,700 היה מפוטו-וולטאים. אני לא מבינה, איך זה מתקשר לבריכות הסולריות שפעם הקימו דג ים המלח? זה מזכיר לי זיכרונות מאוד רחוקים שלי אישיים, אני הייתי קשור לקבוצת אורמת. זה פרויקט של יהודה, יהודה בעל הבית שעכשיו מקבל פרס ישראל, תראו אותו עוד כמה ימים, הוא ואשתו. יהודה ודיטה, דיטה ברוניצקי, יפה, יש פה זיכרונות טובים, אתם רואים שאני מכיר אותם אישית, שוכח את השם. אין לנו זמן להיכנס לזה, שם זה עסק ב, לא ממש בהפקת אנרגיה. יש, זה היה עניין של מים, כן, בעקיפין על ידי זה שמים מתחממים, השיטות שלהם הם טורבינות על ידי זה שגז עובר דחיסה, התפשטות ודחיסה, כתוצאה מפרשי טמפרטורות. זה, ולכן הם עובדים בדרך כלל בעולם על מקורות גיאותרמיים. שם הם מקימים יחידות אנרגיה. ומפיקים אנרגיה להנאה, זאת אומרת יוצרים קיטור באמצעות העניינים האלה. כמו גייזרים כאלה. זה היה... סוג של גייזרים. לא נעים לי, אני לא רוצה שיסריטו אותי על זה. טוב, לא נדבר על זה. אוקיי, טוב. זהו, מה נסתפק? יש לי שאלה. זה פרויקט היה ברור. רותם. לא ברור לי למה עשו פה את השדה הסולארי על קרקע חקלאית פוריה במקום לעשות את זה במפה. תשאלי את הוועדה המחוזית. זה הייתה, תדעו לכם שזה עבר בחסות, זה חסות ממשלתית שראש ממשלת צרפת ולס הופיע פה. שתי ממשלות אחורה, זה ב-2013 נדמה לי, אז מי שהגיע זה אבי גבאי, היה שר האנרגיה, מטעם כולנו, היה שר האנרגיה בממשלה, והוא בא והם שניהם חנכו פה את השדה. אז הוא היה בחסות, זאת אומרת, הכל פה הוא עבר את כל הוועדות, הכל עם ניירות ממשלת צרפת, הכל מסודר טיפ-טופ. עכשיו אני אומר, יש להם 11 שדות כאלה בארץ, זה הכי גדול, אבל הם עובדים עם קיבוצים קטנים, בעיקר מסביב לרצועת עזה, מעניין. יש להם בגבולות, בלהב, שזה לא ממש שם, נחל עוז, כרם שלום, משמר הנגב, תלמי אליהו, מצפה רמון, ברוך חיל, סמר, כתורה, וזמורות. זמורות הוא פי חמש יותר גדול מכל האחרים, וכל אחד בנפרד. טוב, אני חושב שנתתי יותר מדי נתונים, יש לי עוד, אבל זה מספיק. אני לא רוצה לך להתפוס את הפרסל, אני רוצה...